אותי? ואני לא שומע את עצמי רגע, אוקיי. כן, שומעים אותך. גם נראה שאתם חיים וזה לא... לא שומעים? שומעים. שומעים. אז יש לי רק איזה דיליי. זה גם טוב לקצת לזוז מול הצ'אט כל הזמן. ואני דווקא חייב להמליץ, כמובן לסגור את המיקרופון, אבל לא לסגור וידאוים, כי גם ככה קשה לנו לדבר מול 420 איש, ולדעת שיש תגובה. אז לפחות נראה אם אתם קצת מחייכים או נרדמים, אם זה מעניין אתכם או משעמם אתכם. אז ערב טוב, ואנחנו ממש שמחים, והמספרים פה גדולים, אנחנו כבר 422, זה מאוד מרגש, וזה אף פעם לא מובן מאליו אירועים כאלו גדולים, כל כך הרבה אנשים. אני רגע אעלה שנייה את המצגת, נראה שזה עובד. בסדר? כן, מעולה. גם זה, לא נפתח אבל נסך מלא. אוקיי. אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לאירוע של קהילת הצלמים של פוטו ישראל, יחד עם חברי פרויקט חיבור מצולם, אז אני קצת אספר בשני מילים וישר נתחיל, כי יש ערב מאוד מאוד ארוך. בקושי, אם בלמרה, תכתבו בצ'אט, ואחר כך נעביר את השאלות גם לצלמים, גם לידי. אז קודם כל, לענבל, תודה רבה על הארגון ועל הפתיחה. אז באמת אנחנו חוגגים היום, אני חושב כבר פעם רביעית, אירוע של קהילת הצלמים. אז קודם כל קצת על הקהילה הזאת, שכבר שש שנים איתנו, אנשים שנושמים, מדברים וחולמים צילום, יחד איתנו, ובאמת זה גב מאוד חשוב שנותנים לפוטו ישראל, העמותה, גם בהשראה וגם בתוכן, ופעם בכמה זמן אנחנו גם שמחים לראות את העבודות שלהם, ולהציג את זה לפני קהל יותר גדול. וחברי חיבור מצולם, שאנחנו גם מאוד מאוד שמחים שאתם איתנו פה הערב, ומי שלא מכיר, זה פרויקט שהתחלנו ביומי הקורונה עליזים, שנחתו עלינו בבת אחת, ובראינו לייצר קהילות במטרה להשמיע את הקול של אוכלוסיית הגיל השלישי, שבאמת הם מאוכלוסייה שעוברת את הקורונה בצורה יותר מאתגרת, מבודדת ויותר קצת מפוחדת לפעמים, ואנחנו מאוד שמחים היום קרוב ל-850 משתתפים, כבר בפרויקט חיבור מצולם. אז אנחנו נרוץ ישר לעניינים. אז קודם כל אני רוצה גם להציג אתכם את מאיה ענר. מאיה, את איתנו? מאיה? כן. את באה לפתוח לה? בטח. אוקיי, אז עד שהיא תקפות, שמאיה היא האוצרת הראשית של פסטיבל הצילום הבינלאומי. היי מאיה. היי, היי, אני פה. היי, מאיה. אז, ומנהל את התוכן של העמותה של פוטו ישראל במשך כל השנה, והצטרף אלינו לחלק הראשון שחברי קהילת הצלמים מציגים, ויש לנו ארבעה מציגים מפתיעים ונפלאים ואהובים במיוחד, שאנחנו מתחילים איתם לפי האלף-בית. כמו שאמרתי, זה פעם רביעית שאנחנו כבר עושים את זה בשנים האחרונות, ואני חייב להגיד שזו שנה מאוד מיוחדת. אז אחד, אף פעם לא יצא לנו עוד להציג בפני, אני חושב, 450 איש, אז זה כבר מיוחד, וזה באמת יתרונות הזום, ואנשים מכל הארץ ומכל מקום שמתחברים בבת אחת לערב שכזה, שהוא קצת מתנתק מהחדשות ומהאינסוף האתגרים היומיומיים, ולהתעסק קצת באמת בצילום, ואני חושב שמה שמיוחד באמת השנה זה פרויקטים שהם מאוד עכשוויים, זה לא היה התנאי, אמרנו, תשלחו מה שאתם רוצים, ובאמת מאוד מאוד אישיים, וזה מוביל אותי ישר למשה גרוס. משה, אתה איתנו? כן, אני פה. משה, כיף שאתה איתנו. אז משה כבר איתנו הרבה שנים, ואני חייב לשתף שמאוד הופתעתי לטובה, כל כך שמחתי לראות את הפרויקט המרגש
ששלחת לנו בשביל להציג, ואני עוד יותר שמח שאתה גם איתנו מדבר ומציג אותו. אז לגמרי המסך שלך, ותתחיל באמת אולי לספר כמה מילים עליך. כן, אני מצלם כבר כמה עשרות שנים, ורגיל לצלם בחוץ. אף פעם לא צילמתי בתוך הבית, ומה שהקורונה עשתה לי, זה שהעבירה אותי לעולם שאני בכלל לא מכיר, בהיבט הזה של צילומים. רק שנייה, לא להתקדם כל כך מהר. תודה. רגע, אני רוצה לעצור אותך שנייה, משה, זה מסתר שלא אמרת לקודם. אנחנו הקצבנו מעט זמן לכולם, בערך 7 דקות, שזה גם כולל זה שבאיה ואני אולי נרצה לשאול עוד שאלות אחר כך, אז יש לכל אחד בערך 5 דקות ככה להציג, ואם יהיה לנו זמן, אחר כך נוסיף עוד. כן, זה בסדר גמור, אין בעיה. אוקיי. בכל אופן, כשהתחילה הקורונה, התחילה סגר בעצם, אז מצאתי את עצמי בסיטואציה שהיא מבחינתי כצלם כמעט בלתי אפשרית. אני נכנסתי לעולם שאני לא מכיר, שצריך לצלם את עצמי, או לצלם חפצים בבית, ואני לא רגיל לזה. צילמתי כל השנים בחוץ, אנשים, נוף, סיטואציות כל מיני, צילומי רחוב, והייתי צריך להתרגל לטכניקה ועולם אחר לגמרי. ומכיוון שאני חי, אני גר לבד, מתוך בחירה, גם היה לי קשה מבחינה טכנית אפילו לפעמים לצלם את עצמי. השתתפתי בסדנה שנתית של ביטוי אישי בהנחיה של סגית זלוף נמיר. אני מניח שחלק גדול מכם מכיר אותה. ואפשר לומר שבזכותה הצלחתי לסיים את הסדרה הזאת, ליצור ולסיים את הסדרה הזאת ולהציג אותה היום. סגית, תודה רבה. אני יכול להתקדם, משה? רק רגע. אוקיי, סליחה. כשהסתובבתי בבית, אני רוצה לומר שהסדרה נקראת מבפנים ומאחור, כמו שהתחלתי, הסתובבתי בבית לבדי, והתחלתי לראות שכשאני מבודד כל מיני רגעים שגרתיים של יום-יום, מתוך הסביבה שלהם, אני מקבל איזשהו עולם אחר לגמרי. אנחנו כולנו מכירים את זה, והתמונה הראשונה יכולה להדגים את זה בצורה הטובה ביותר. אני פה מצולם מהגב, עומד מול החלון, זה נראה איזה משהו, זה נראה איזה משהו לקוח מתוך הסרט של אינדיאנה ג'ונס, אבל זה בעצם איזשהו רגע מאוד מאוד פשוט ומאוד רגיל בחיי יום-יום. אני עומד במטבח מול החלון, ולא יותר מזה. הסיטואציה הזו, התמונה הזו, התמונות שלאט לאט התקדמתי איתן, הסגנון הזה, הוביל אותי לאיזושהי אווירה של מסתורין, איזשהו, מין אווירה כזו של סרטי הפילם נואר, ועולם היסטורי שהוא מעבר לדמיון, ומה שזה מראה בעצם את החוויה שלי בתקופה הזו של סגר הקורונה, כשאני לא חושף את עצמי. כלומר, יש איזושהי דמות מסתורית ולא מזוהה, שמסתובבת בחלל הבית, ולא מזהה את עצמה, לא מראה את פניה, וחלק גדול מהצילומים רואים, ניתן להבחין שבעצם כבר כמהה לצאת החוצה לתקופה של הטרום קורונה. אז זו התמונה הראשונה, נעבור לתמונה הבאה. אני קורא לתמונה הזאת גב אל גב. שוב, אתם יכולים לראות פה את החשיבות של שמירה על טריטוריה של כל דמות והפנייה של הגב אחד אל השני. מבטאת, אני חושב היטב, את התחושה של החיים לבד ובתוך הסגר. אני רוצה להדגיש שחיים לבד, שאני חוזר על זה כמה פעמים, זה רחוק מאוד מהמצב של חיים בבדידות. אני לא חש בדידות ברגע אחד במהלך החיים שלי. יש הרבה עולמות שממלאים אותי ומעסיקים אותי. וזה חייב לאמר כדי לעשות פה הבחנה בין חיים לבד וחיים בבדידות. הלאה.
בוקר כשקמים, שוב, איזושהי התמתחות, ומבט החוצה, כאשר לא רואים את החוץ, רק אפשר להבין שמתחיל איזשהו יום חדש. מביטים החוצה, כמו שאמרתי, בכמיהה למשהו שהיה. חכים לרגע שזה יחזור. די דומה, בזווית אחרת, מביט החוצה כשמתחיל היום, בבוקר, עוד לפני שפתחתי את התריס, לראות מה חדש, אולי, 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 הקורונה כבר עברה. אז עוד לא התמנו את הרעיון שיקח עוד הרבה, הרבה, הרבה זמן עד שהיא תעבור. בכל אופן, הסגר הראשון חלף לו, אבל בימים האלה עוד היינו תחת הסגר ולא יכולנו לצאת מהבית. וכשאני לא יכול להגיע לעולם החיצוני, אני מביא את העולם אליי הביתה. יש פה סדרה של שלוש תמונות שאני צופה בתמונות, אפשר להעביר אותן אחת אחרי השנייה, מעולמות שונים, חלק נוף אורבני, חלק טבע, חלק סדרות של אמנות, הדברים שאני לא יכולתי להגיע אליהם בתקופת הסגר, אז כמו שאמרתי, אני מביא אותם אליי הביתה. שעת הערב, תמונה שצולמה מתוך הבית החוצה, מביט לחושך, שוב, הדמות לא מזוהה, אפילו מסתורית, אולי קצת מאיימת עם הקפוצ'ון הזה, הפנס הבודד שמאיר, יש את הפרחים במרפסת שמוארים, איזושהי אווירה של חיקיון, של חיפוש, לא ברור מה קורה פה. פה קצת פתחתי את העולם, יצאתי מדלת אמותיי. זה חדר המדרגות שמוביל אל הדירה שלי, מתוך הלובי, איזושהי דמות לא ברורה, דמות מטושטשת, שעולה במדרגות. אפשר לומר שהיא מסמלת את הדמויות של השליחים שהגיעו אליי והביאו את הדברים שהזמנתי בתקופה הזו. אפשר לומר שזו אולי הדמות של המצולם, שלפעמים מרשה לעצמה לצאת מהדירה ולעשות קצת, לחלץ את העצמות בחדר המדרגות, לעלות ולרדת. התמונה הזו שוב, קצת יותר חושף את הפנים של הדמות, אבל עדיין מסתתר מאחורי משקפי שמש ומתחת לכובע שמסתיר חלק. הדמות לא כך ברורה, האור, חצי אור, חצי צל, חותך את הפנים לאורך, וזו הדמות שכבר מרשה לעצמה לצאת קצת ללובי ולהרגיש טיפה את סוף הסגר שמתקרב. כאן, זו התמונה האחרונה שסוגרת הסברה, אני קראתי לה דרך אגב מאחורי הגב. אני לכאורה חושף את עצמי, אבל בעצם, כמו שאתם רואים, זו מסכה. זה לא אני האמיתי. כמו שאתם רואים אותי פה בתמונת וידאו, אולי בצד, אני לא עם סקנקן. ניצלתי את הימים של הסגר במשך כשבועיים לגדל זקן, לבדוק איך זה, וצילמתי באותו זמן, צילמתי את עצמי בתאורה דרמטית. זה מה שיצא. אני מתייחס לזה כאל מסכה. כל התמונות היו של אדם שהוא לא ברור, לא יודעים מי הוא, גם פה לא כך ברור מי זה, זה לא אני, זה כן אני, זה בעצם מסכה שלי. זהו, זו הסדרה, אם אני לא טועה את התמונה האחרונה. נכון. עמדתי בלוח הזמנים. משה, אני הייתי שמח לראות עוד, אני חייב לספר שאני לא זיהיתי, לא ידעתי, שאלתי, מי זה הדמות האחרונה הזאת? שון קונרי, אני קורא לתמונה הזאת שון קונרי. ממש, אחד אני מציע להעביר, בלי קשר לפרויקט, לשנות את הלוק, אז גדל זקן, אבל סדרה מהממת, אנחנו מאוד מאוד צרים בזמן, וגם הסברת אותה נורא נורא מרגש ויפה. מה, יש לך משהו להוסיף? לא, רק כאילו באמת לדבר על זה שזה דוגמה מאוד טובה להזדמנות שהתקופה הזאת נותנת. כאילו אם אתה אומר שקודם היית רק מצלם בחוץ, ופתאום אתה עושה פה חקירה עצמית כל כך עמוקה, ומאתגר את עצמך מכל כך הרבה בחינות, גם אישית וגם טכנית, וכאילו יצא לך פה משהו באמת מאוד מאוד מגובש, אז
אז אני חושבת שזו הזדמנות, וגם נוכל לראות את זה בגופי העבודות הבאים, כאילו באמת כמו שאלה אמר קודם, איך לוקחים את התקופה הזאת והופכים אותה למשהו יצירתי ואחר, ומעניין. מהמם, כל הכבוד, משה, ממש. תודה רבה. לחיות כפיים פשוט סגור, אבל לכולם הסאונד, אבל קוראים לי, כמו בתיאטרון של זה, איך שעושים לי, כן. אז אני חושב שמה שעוד יותר מרתק בכלל בעיניי בצילום, זה החיבור שצילום עושה בין אנשים אחרים, שונים. אני רוצה להציג את תמרה. תמרה, את איתנו? תמרה היא גם יחסית חדשה בקהילת צלמים, זכתה במרתון של 100 מטר, נכון? תמרה, את איתנו? תמרה פה, וגם תמרה לא על מיוט, אז את מוזמנת לדבר. תמרה? אוי. הנה, תמרה. היי תמרה, מה שלומך? שומעים אותך מעולה. יש! איזה כיף שאת איתנו. אז בדיוק קיצר, רציתי להציג אותך שאני גם מודה שאנחנו פחות מכירים, כי תמרה היא מאוד חדשה בקהילת צלמים. היא גם נראה לי חדשה כמעט כל דבר בגילה הצעיר. נכון. וזה מדהים ומרתק איך הצילום מחבר פתאום בין אנשים בגילאים שונים, בתחומים שונים, וגם פתאום הסדרה הרבה יותר בהירה ולבנה, מה שראינו קודם. וזה בעיקר מה שאנחנו מחפשים בפוטו ישראל, זה אנחנו מחפשים אנשים שיודעים להשתמש בשפת הצילום, בשביל להביע את עצמה ולספר סיפור, וזה מה שחרטנו על דגלנו, ובגלל זה כל שאר הדברים, גיל, מגדר, מיקום, השכלה, פחות חשוב לנו, כל את זה איכותי וטוב. אז דבר הזה, זה מריח חדש, אבל תספרי לנו מה אנחנו רואים פה. אבל קודם תספרי בכמה מילים על עצמך. אוקיי. שתיתנו. ולא רוצה להרחיץ, אבל כבר יש 520 איש, וואו. אז שלום לכל האנשים, לכל ה... אני בת 22, אני רקדנית במקצועי, והתחלתי צילום השנה בסטודיו גברה. לסדרה שהבאתי לכאן היום קוראים בגד נקודה גוף, ואני פשוט אתחיל לדבר עליה. ואני יכול להעביר בינתיים תוך כדי? אני חושבת שכן. אוקיי. אולי בעצם גם לא, שאני אוקיי. קודם... אוקיי. בסדר. אז כתבתי כמה משפטים. בתוך שקית נייר מקופלת בארון, בבית ילדותו, נמצא בגד הגוף של נועם, אותו לבש פעם אחת בלבד, כשנבחן בסיום השנה של חוג הבלט. כעבור 6 שנים, הבגד הוצא שוב מהשקית עבור צילומים אלו. הצילומים ביקשו להפגיש את נועם, הרקדן הבוגר, שהגשים את חלומו של נועם הרקדן המתחיל. אפשר להעביר. נועם, שמצולם כאן בתמונות, הוא בן הזוג שלי כבר 5 שנים, ושנינו רקדנים מקצועיים, שרוקדים יחד היום בלהקת ענבל. אני חושבת שהבגד הזה שיצא מהארון, איכשהו חזר אליו חזרה דרך המצלמה. ודרך המפגש הזה של לתעד את המפגש הזה עם הבגד גוף ועם הזיכרון הישן של ילד בחוג בלט שלובש אותו, גרם לו קצת איכשהו להסתתר ולהיכנס פנימה חזרה לארון. יכול להיות שזו הסתתרות של נועם בפני עצמו, ויכול להיות שזה גם בפניי בתור בת הזוג שלו, שעובדת איתו ומצלמת אותו. אפשר להריץ את התמונות. אני חושבת שהתעסקתי מבחינת הלבחור איזה תמונות לקחת, בתמונות שמכילות את הדימויים של הנשיות וגבריות, וגבריות מול ילדותיות, שאני חושבת ששני אלה הם המרחב שאומנות מבקשת את הגמישות כלפיהם, מבקשת את הגמישות המחשבתית כלפי
שני העולמות שכביכול יושבים לנו בתודעה, זה X וזה Y. ואני חושבת שגם במובן של הילדותיות, כמו שאומרים כזה, כל ילד הוא אומן, וכשגדלים אז הניסיון שלנו להישאר אותו ילד אומן ולא לחרב את זה, אז אני חושבת שבתוך התמונות שמצאתי את הילד, ולא רק את הרקדן הבוגר, התחברתי אליהם, ובייחוד כי זה איזה שהם דברים שנועם סבל מהם, ואולי אני לא יכולה לדבר בשם קהילה רבה, אבל שהמון רקדנים, גברים, וסובלים מהם בתור ילדים, להיות רקדנים, גברים. וגם עניין אותי, אולי עצם זה שאנחנו יודעים שהוא רקדן, ואולי הדברים פחות נתפסים כנשיים, ופשוט יכולים להתפס כמקצועיים. משהו בחשיפה שיש בתמונות האלו, אם זה התקריבים לתוך סימני הגוף של נועם, ואם זה ההתרחשויות שקורות, זה משהו שגם הבמה מבקשת. מבקשת מהגוף להיות חשוף, מבקשת מכם הקהל להכיר את סימני הגוף שלי ולהיפתח. ושמחתי שזה משהו שלפחות אני מצליחה לחוש אותו כרגדנית על הבמה, אבל גם לנסות להביא את החשיפה הזו דרך המצלמה. והדברים שרואים כאן זה דברים שנדרשים ממנו גם לעשות ביום-יום, כלומר, יש משהו בדימויים האלו שהם חלק מהשפה היומיומית. אני חושבת שזהו באופן ככה כללי על הכל. תמם. מאיה, בטוח את רוצה להגיד משהו. טוב, קודם כל, ברוכה הבאה, וזה כיף שאת פה. וראיתי את העבודות שהגשת למרתון, שבאמת היו מאוד שונות מהרבה דברים שהגיעו, והשופטים מאוד ראו את זה, ומה שאני יכולה להגיד, שאני מרוצה ממנו, זה שיש לך שפה ויזואלית מאוד מאוד מוגדרת ואחידה, כאילו, גם באופן, גם בין זה לבין גוף העבודות הקודם, שתמרי זכתה במרתון, אז כדאי למי שלא ראה לראות, כי זה עבודות אחרות לגמרי, אבל מצד שני מאוד רואים שזה שלך כבר. ובתור צלמת צעירה, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. וגם אני אוהבת את החיבור הזה שאת עושה בין החיים האישיים שלך, גם במחול וגם עם הבן זוג שלך. זאת אומרת, אני חושבת שזה מהמקומות שמהם הגיע צילום מעניין, כאילו אם את נכנסת פנימה לתוך החיים שלך. זהו, ואני סקרנית לראות מה עוד תעשי. תודה. שתפי אותנו. תמר, המון המון תודה. תודה. אני אספר כבר שתמר זכתה, במרתון הביתי, מ-700 משתתפים, זאת אומרת, באמת, מאוד בלט, השפה מאוד מאוד מיוחדת שמאיה הזכירה, וחשוב לרקוד, אבל אל תפסיקי לצלם, זה מה שיש לנו להגיד. זה מה שאומר לך מי שהיה צלם מחול, יש לציין. הוא גם צילם אותי, אני זוכרת. תודה רבה. עידו איתנו? ערב טוב, כן. ערב טוב, עידו. אז אני חייב לשתף שעידו קודם כל הוא באמת מהוותיקים בקהילת הצלמים, לדעתי ממש מההתחלה, וזה פרויקט שגם אני מודה מכיר לעומק, כי אני קצת מעורב בו, אז אני משוחד ואני מאוד אוהב. עידו, אין לנו הרבה זמן, התאמנו גם על זה, בבקשה. אוקיי, אז טוב, אני מצלם המון שנים, בן 63, בגיל 13 קיבלתי את המצלמה, ומאז עם תקופות קצרות של לא, אבל הרוב כן. אז אני רוצה להתחיל, אני אקריא כמה דברים קצרים, כדי שמתרכז בזה, אתה יכול להבין. תפילה שבה משתתפים 10 גברים היא תפילה במניין. יש כמה תפילות שאפשר לומר אותן רק במניין ואינן נאמרות בתפילה יחיד. תפילת הציבור נשמעת תמיד, ואפילו היו בהם חוטים. הקדוש ברוך הוא מקבלם. לפיכך צריך אדם לשתף עצמו עם הציבור ולא יתפלל ביחיד כל זמן שיכול להתפלל עם הציבור. לכן, בכל מקרה שיכול האדם להתפלל במניין בית הכנסת. הסיפור התחיל
אייל אמר שהוא מכיר, אז הסיפור התחיל בסדנת צילום תיעודי, שהתחלנו לצלם 100 מטר מהבית, עד 100 מטר מהבית, אלא שאני באיזשהו שלב החלטתי לפרוץ גבולות, וכיוון שאני רץ, אז רצתי, ואז תוך כדי ריצה ראיתי את האנשים, זו שכונה שהיא חצי חרדית, חצי דתית לאומית, בפתח תקווה, ורצתי שם, ולמחרת כבר לא רצתי, לקחתי את המצלמה איתי, והתחלתי לצלם את התופעה המיוחדת הזאת של אנשים שכל חייהם בעצם ידעו מה זה מניין, והם לא יכולים לעמוד במניין, כי אסור לעמוד היום במניין. ואז בהתחלה הם עמדו במרפסות, אני הגעתי כבר שהם קצת יצאו החוצה, וזו תופעה שריתקה אותי מבחינה אנתרופולוגית, מבחינת הדבקות בדת, הרצון להיות ביחד, ויחד עם זה לשמור את המרחק ולשמור... וזה אנשים שבאמת שומרים על כל הכללים, וגם אני, גם אם אתם רואים שהתקרבתי למישהו, זה לא באמת התקרבתי, כי יש היום את האמצעים לא להתקרב ולצלם מרחוק, כי גם אני שומר על עצמי וגם שמרתי עליהם, ואתם יכולים לראות שכולם פשוט, וזה מרתק, זה פשוט מרתק ללכת ברחוב ולראות מניינים שלמים, עשרות מניינים בשכונה הזאת, כל בוקר, בימי שני וחמישי מוצאים ספרי תורה, כמובן בשבת אני לא מצלם שם, אז בימי שני וחמישי אפשר להוציא את ספרי התורה, והם עושים את זה, הם קוראים בתורה, וזה פשוט מדהים. היה מרתק ללכת שם, אני עדיין שם. זהו. טוב, אני אתחיל ואני אגיד באמת שוב כל הכבוד על, על הבחירה של נושא כל כך חשוב ונקודת מבט אחרת על ימי הקורונה דרך הדת ומרתק ומעלה המון המון שאלות שאפשר לשאול ובמיוחד אני מאוד התרגשתי ואהבתי כי ראינו כל כך הרבה פרויקטים באמת בימי הקורונה, וזה פרויקט אחר ויוצא דופן, וגם עשוי נפלא, היחסים בין הדמויות לרקע, לשכונה, לשיכונים, ועדיין נשארת המון, הכנסת המון ממך בתוך זה, וזה באמת פרויקט משובח. מה היה? אני מסכימה לו, אני גם כבר ראיתי את הפרויקט ואמרתי לעידו, שאני כן, אני חושבת שזה תיעוד מאוד מרענן, גם הכיוון הזה של אדם לא דתי שבוחר כאילו לתאר בצורה כזאת את הדת, גם בשבילנו, וגם אמרתי לעידו שבתור משהו להוציא חוץ על העולם, על משהו ייחודי שקורה פה בתקופה הזאת, אני חושבת שזה הזדמנות מעולה. ובאמת גם המסירות הזאת שלך, שאנחנו יודעים שכבר חודשים על חודשים, אתה כל הזמן הולך ומצלם ומפתח ועורך. ועוד לא סיים. ועוד לא סיימת. אבל יש הרגשה. אנחנו נשמח שהתקופה תקופה. מחר יש את ערב תשעה באב, הם ישבו בחוץ ויש עבודה. מעולה. אני מקווה שזה נותן לכם גם רעיונות, באמת, שאם חושבים אין מה לצלם, אנחנו לא יכולים להתרחק הרבה, אין חול. אז היצירה היא פה, והיא תמיד קרובה, וחשוב לזכור אותה. ליאור, אתה איתנו? תודה, עידו. הלו, תודה. היי כולם, שלומכם. היי ליאור, כיף שאתה איתנו. תודה על ההזמנה. אז גם ליאור חדש, נכון? כמה, מה שמע עצמה? חדש מה, איפה? מה? איפה אני חדש? לא, בקהילת הצלמים. כן, כן. מאז תקופת הקורונה, התחרות שהייתה, ו... כן. אני חייב לספר שוואו, הופתעתי ושמחתי כל כך לראות את הסדרה הזאת. אני ישר נותן לך את ה... לספר על עצמך קצת ועל הסדרה ו... אוקיי, אז בכמה מילים, כי הבנתי שאין לנו כל כך הרבה זמן. אז שמי ליאור חורש, אני בן 35, אני גר בקיבוץ עברון, שזה בצפון הארץ. אני צלם ילדות, התחלתי לצלם בערך בגיל 9 או 10, למדתי צילום בתיכון, הייתי צלם צבאי בשירות הצבאי, אחרי זה עשיתי תואר ראשון בצילום, אני מצלם כבר הרבה שנים, ואת הסדרה הזאת שאתם רואים פה, אז בעצם התחלתי אותה בסוף השנה שעברה, בדצמבר שנה שעברה, קצת לפני
שהקורונה נכנסה לנו לחיים, והקורונה אני חושב נתנה לה עוד איזשהו ערך מוסף, הוא העצימה אותה במובן הזה של פחות עבודה, יותר זמן בבית, יותר זמן לחשוב, יותר זמן לתהות לגבי דברים, תכנים שאני מתעסק בהם בשוטף, כמו היחס שלנו לסביבה, היחס שלנו לבעלי חיים, לתרבויות שונות, היחסים בינינו כבני אדם, אז הם קיבלו איזשהו משנה תוקף בתוך התקופה הזאת של הקורונה, שהייתה מורכבת בהמון רבדים ומהמון בחינות. והסדרה הזאת ממשיכה, אני קראתי לה חוויה האנושית, היא בעצם קצת מנסה לפענח את הסיפור הזה של החוויה האנושית, שזה משהו שאני מתעסק בו, מחשבות שאני מתעסק בהן כבר הרבה שנים, מה המקום שלנו בעולם, ביחס לטכנולוגיה, ביחס לעצמנו, ביחס לסביבה, ביחס אחד לשני, ביחס לתהליכים גלובליים ומקומיים שקורים בעולם שלנו. ואני תוקף את הנושא הזה מכל מיני כיוונים ובכל מיני דרכים. וזהו, בגדול, נראה לי, כמבוא, אם מישהו רוצה לשאול משהו או להעיר איזה הערה, אז אני אשמח לשמוע ולשתף. מי המצולמים בסדרה? המצולמים הם בדרך כלל אנשים שמהסביבה האישית שלי, בני משפחה, חברים, אנשים ככה מהקהילות הקרובות שאני מסתובב בהם. לאחרונה התחלתי קצת להרחיב את ככה את היריעה, ואם אני רואה מישהו או מישהי שמעניינים אותי מבחינה חזותית ונראה לי שהם יכולים להשתלב בסדרה, אני פשוט לא מתבייש ופונה אליהם. לרוב זה עובד די טוב, אנשים מגיבים טוב. הטיפ שלי אליכם זה אם אתם פונים לבן אדם שיצטלם בשבילכם, אז עדיף לפנות עם איזשהו תיק עבודות או איזשהו רפרנס, כדי שיראה שאתם רציניים בעניין הזה, ולא סתם מחפשים להטריד או משהו, אז תמיד טוב לפנות עם חומרים שכבר יש לכם מראש. כן, באמת שאני מופתע, אני מופתע ממה שאנשים מוכנים לעשות בשבילי בפרויקט הזה, אני מופתע מהנכונות. זאת רחל ארז, שהיא מרצה לצילום במכללה האקדמית לצילום בעיצוב בויצו בחיפה, ו... התקשרתי אליה, אמרתי לה, רחל, אני רוצה לצלם אותך בשלג, בחרמון. היא אמרה, יאללה, בוא ניסע לחרמון. וזה היה ממש בתחילת השנה, בינואר, כמה ימים אחרי זה היינו בחרמון, נכנסנו לאתר, הצטלמנו, וזה הפריים שיצא משם. אז אל תפחדו. זאת נוגה, השכנה שלי. נסענו למטע אבוקדו, אמרתי לה, נוגי, אני חושב שכדאי שתמרחי את עצמך היום במחית אבוקדו. זה כמו מסכת אבוקדו, אז היא אמרה, יאללה, בואו נתמרח באבוקדו. יש מאחורי התמונות האלה רפרנסים אומנותיים, מתולדות האומנות, זה ונוס, מי שמכיר, ואני מערבב גם רפרנסים של מתולדות האומנות עם תכנים מחשביים שמעסיקים אותי, כן, ואיכשהו הכל מתערבב ונוצרת איזשהו דימוי שיש כאלה שמגדירים אותו קצת סוריאליסטי, יש כאלה שאומרים שהוא מוזר, יפה, זה, כל אחד רואה את זה כאילו מהזווית שלו, מהרקע שהוא מגיע ממנו. וזה הכל צילום ישיר או שאתה אחר כך עושה? יש צילומים שיש בהם השתלות, למשל אם אני לא מבסוט מהשמיים אז אני שותל שמיים, יש לי תיקייה של בנק של עננים במחשב, אז ככה כשיש תמונה נגיד שהשמיים היו קצת ככה עם אובך או לא כמו שאני רוצה אז אני שותל, לרוב זה צילום ישיר, ברוב המקרים לפעמים אני קצת מטפל בפוטושופ, פה למשל זה צילום ישיר, איפה שיש את הסטריפ הכחול של השמיים, של השמיים הריקים למעלה, אז היו שם קצת עננים, ניקיתי אותם כדי ליצור איזשהו מעבר ככה של הגוונים ושל האובייקטים בצורה שדמיינתי אותה. יור, הצגת כבר את העבודה הזאת איפשהו?
את זאת ספציפית לא, היו... לא את זה, עקב את הסדרה, אני מדבר. כן, כן, האמת שממש היום ירדה תערוכה שהייתה מוצגת בגלריה בן עמי בתל אביב בחודש האחרון, היא מוצגת בשני מקומות בצפון, בצפון הארץ, גלריה ימה, שזה פרויקט ניסיוני, פרויקט חברתי, ובעוד איזשהו סטודיו לעיצוב מוצרים, אבל זה פרויקט שהוא בתהליך, אז שלחתי אותו לפוטו ישראל, אם אתם מכירים אותם, שלחתי אותו לעדות מקומית, לא יודע אם מותר להגיד פה את השם הזה, אני פתוח, כל מי שמעוניין ומתעניין להציג אותו ולהראות אותו, וזה ברור, באהבה ובשמחה. יום מהמם בעיניי, ויש לי המון מה להגיד, אבל אני בטוח שעוד ניפגש, וגם אני גם משוכנע שאנחנו נמצא את המקום לסדרה כזאת מצוינת. ואני חושב שזה גם, לא התכוונו, אבל הסדרה הזאת, אני חושב שזה מוביל אותנו נפלא להרצאת האורח שלנו של עדי. עדית איתנו? איפה? אז אני רוצה, לפני שעדי מתחיל, אני רוצה רק להגיד שבשנה ב' של לימודי צילום שלי, היה לנו פרויקט שנקרא בעקבות צלם, כל אחד היה צריך לבחור צלם.